כן? כי אני לא... כן? אבל אם אני מוצא איזה נקודת ג'יטסו, ואני טיפה מחדד את עצמי, כן? אני יכול לשים מעט מאוד הרה, אבל הוא ירגיש כאילו שאני נכנס בו טנק. אז אני בוחר... בגלל שאתה מחדד את זה, אמרת? בגלל שאני עושה פחות... זה רחב, וזה חד. כן? אותו דבר. רחב, חד. אני מוצא נקודה שהיא ג'יטסו, אני מתנצל, כן? ואני נשען עליה, כן? מביא את ההרה שלי אליה. לרוב אני עושה את זה בעזרת... אני לא... אני שם נקודת הלחוש אחרת. מבינים הלחוש? תשומת לב יכולה ללכת כן, לשם. תיאוריית השער. המוח שלנו הוא בעצם גבר, גם שלכם. הוא יודע לקבל פקודה אחת, שדר אחד, בו זמנית. אחד בו זמנית, זהו. כן? אז אני מבלבל. זה מרגיש פה. ומה זה? אני לא יודע מה זה, אבל יש את זה. כי זה נכנס קודם. אז הוא בעדיפות ראשונה. אלא אם זה יהיה ממש ממש יותר חזק. ילד כואב, נותנים נשיקה, זה עובר. כן, המודעות. הכל בראש, כמו שאומרים. אז אני עושה הלחוש, בכלל, גם זה, כל הידיהם, חצי מן הלחוש, ואז לא משנה מול מי אני עומד, אם אני מרגיש גדול, חזק, שרגיל למגע וצריך מגע מאוד מאוד חזק, אני מהר מאוד אגיע לחד ובג'יטסו. ואז הוא לא יכול להגיד שהוא לא מרגיש. וכשאני אפסיק הרבה פעמים. אם זה אתם יודעים, תגיד, אמרתי את זה, בסדר? זה טריק. היא פשוט לא יכולה לנשום. נשמים תגובה.